יש לי ילדה עם הפרעת קשב וריכוז, אני סובל מזה, אתם לא יודעים, אני שותק, אני לא מראה לה שאני סובל מזה. הילדה הזו חוזרת לי בוכה, פעמים רבות מבית הספר, לצערי הרב. המורות היום באות להעביר שיעור, לא באות לאהוב ולא באות לחפש משהו טוב בתלמידות. אני אומר לכם, באמת לא בגלל שהיא הבת שלי, היא ילדה מדהימה ומקסימה בטוב לב שלה. היא מדהימה ומקסימה. היא קצת חולמת בשיעורים, זה כן. הציונים שלה לא הכי גבוהים בכיתה, ממוצעים. היה נמוך מאוד, ברוך השם עכשיו הרבה יותר טוב. 70, 80, זה הציונים שלה. לפעמים אפילו 90. כל הזמן היא באה, לא כל הזמן, אבל היא מרגישה שכל הזמן רודפים אותה. למה את חולמת? למה את לא נמצאת איתי? למה לא עשית שיעורי בית? טוב, הילדה עם הפרעת קשב וריכוז, הבחנו, לקחנו אותה למאבחנת כדי שיקלו עליה בבית ספר. תתחשבו בה. היא לא ילדה רגילה. היא ילדה עם איזושהי בלבלה בראש. כאילו, במקום שאני אקבל את הילדה הזו בתור מורה, אני אקבל אותה כמו שהיא, ירים אותה, ילטף אותה, יחזק אותה, יעודד אותה, יורדים עליה. ככה הורסים ילדים. ככה ההורים היום הורסים ילדים. כשאת אומרת לילד שלך, אתה ילד מופרע, את בעצם אומרת לו, אני לא אוהבת אותך כי אתה ילד מופרע. במילים פשוטות את אוהבת אותו אהבה שתלויה בדבר. אם אתה אוהב את הילד שלך, רק כשהוא מביא ציונים טובים, אתה לא אוהב אותו. אם אתה אוהב את הבן שלך, רק כשאמרת לו, בני, תסדר פה את השולחן, והוא צ'יק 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 מסדר את השולחן, ואתה אומר לו, כפרה עליך ילד, אתה לא אוהב את הילד. אתה אוהב את עצמך, כי הילד עושה לך באינטרס שלך, כשהוא רוקד לפי החליל שלך, אתה אוהב אותו. כשהוא קצת רוקד מסביב, כשהוא הולך למקומות אחרים, אתה לא אוהב אותו, אחי. זו לא אהבה. ילד צריך להרגיש שאתה עומד מאחריו, אחי, באש ובמים. באש ובמים.